ערב טוב לכולן, ערב טוב לכל המצטרפות. וואו, אני ממש מתרגשת. אמ, אני מתרגשת כי יש לנו ערב מאוד מיוחד היום. זאת אומרת שגם מתחבר לחגים, גם לתורת הבעל שם טוב וגם לליקוי חמה. זאת אומרת, כמה אנרגיות בערב אחד. אז רק תכתבו לי שנייה ערב טוב ומאיפה אתן. תכתבו רגע בצ'אט, רק מאיפה אתן בארץ, מי עלתה. אתן יכולות להגיד ערב טוב, רק שלום, מאיפה אתן. שאני רק ארגיש אתכן. מי נמצאת פה איתנו? תרשמו לנו ערב טוב, מאיפה אתן בארץ? היי, לינור מחיפה, ערב טוב, תודה שאת כאן. ורוז, ערב טוב מראשון לציון, ויהל, יהל מראשון לציון, וטליה מעומר, וניצנה, ערב טוב ממלכיה. שלום, מי עוד נמצאת פה? וחיותה מהוד השרון, מה שלומך? אני רואה אותך. וסימה, רק רגע, סימה מתל מונד, וואי, אתם טוב כותבות מהר. וסילבי מכפר סבא, ואני רק כאן, ארי מרעננה, אני לא יודעת מי זאת. ערב טוב לך לעמית מפרדסיה, ולעמית אוש מפרדסיה, ולזהבה משוהם, ולשלי מירושלים, נכון? ולאמה מירושלים, ולאיריס מקצרין, וואו, קצרין, זכיתי, כל הארץ כאן. מי עוד לא כתבה לנו ככה ערב טוב, מאיפה היא בארץ? יש משהו בי שממש מרגש אותי, שאני רואה את כל הארץ. אני כאילו מרגישה הכי מחוברת אליכן, הלוא אם היינו נפגשות, זה היה ממש קשה ככה להפגיש בערב כזה. מי כבר הספיקה לראות את הליקוי חמה? אני הספקתי לרוץ לראות אותו, ראיתן? עכשיו זה כבר כאילו לא רואים כמעט דבר, נכון? רואים כאילו עיגול שחור. הספקתן לראות? מה שחיותה כתבה כן, וטליה כתבה אומרת לי כן עם הראש. כי באמת, אני כבר אסביר לכם מילה איך הליקוי הזה מתחבר אל כל מה שאנחנו הולכות ללמוד היום בערב. ממש ערב מיוחד, זה לא ערב רגיל. אני אתחיל ואני אסביר לכם מילה על הליקוי, לא, עוד שנייה אני אגיד לכם על הליקוי. אז באמת ערב טוב לכולן, ושלום שהתכנסת, שלא, ערב טוב לכולם, ותודה שהגעתן. ומי שעוד רוצה לכתוב מאיפה היא בארץ, אז שתכתוב כל המצטרפות, כי זה ממש משמח את ליבי. זה עושה לי טוב לראות את כל ארץ ישראל איתנו. אמ, תמיד כשאני מתחילה שיעור שיש בו קדושה, והבעל שם טוב יש בו קדושה, אז אני נושאת תפילה, ואני באמת רוצה לשאת תפילה בערב המיוחד הזה, שיש בו עוצמה כזאת גדולה, תכף אני אגיד לכם מה המשמעות של היום הזה ביהדות, אז באמת שכל החטופים, כל השבויים ישובו לביתם, שלא ייפגע לנו עוד אף חייל או חיילת בישראל, שכולם יהיו בריאים בגוף ובנפש, שהמצב הקשה הזה, המלחמה, שיהיה לנו באמת פה שלום, שלווה, שמגיעה לנו כל כך, שתהיה לנו שנה טובה, שכולם יחזרו הביתה, שכולם יהיו בריאים בגוף ובנפש. באמת המטרה שלנו היום היא חיזוק הנפש שלנו, ואני מתפללת, מהשיעור הזה, שניצוץ קטן מהשיעור הזה יעלה לשמיים, יפתח שערי שמיים, ויוריד לכאן את הטוב. ואולי הלילה הזה, עם כל התפילות סביב החמה והלבנה, אני כבר אסביר לכם על זה טיפה. אז בכל שיעור אני גם תמיד קוראת תפילה מהספר שערי קדושה של רבי חיים ויטל, שקראתי ממש דקה לפני שהתחלנו, בתפילה עמוקה. כי ממש כשמדברים על הליקוי חמה, ממש אומרים שזה הזדמנות בקבלה, ביהדות, בתורת הסוד. זה ממש ערב שיש בו כוחות, ערב שיש בו עוצמה. מצד אחד אומרים שישראל נמשלים להיות כלבנה. מה זה אומר ישראל כלבנה? פעם הם זורחים, גודלים ויפים, ופעם הם נעלמים, חשוכים וקטנים. ישראל נמשלת ללבנה. ובעצם הלבנה לפי תורת הסוד זה ספירת מלכות. אתם יודעות שללבנה אין אור משלה? לכן הליקוי הזה כל כך משמעותי, כי השמש בעצם מאירה אותה. ואומרים, משפט המאור יפה, שבעצם אם אנחנו נעשה עבודה, תראו איזה עבודה אנחנו צריכות לעשות, של תיקון הדינים, של תשובה, של תפילה, של צדקה, ולימוד פנימיות התורה, שימו לב למשפט הבא, אור הלבנה יאיר כאור החמה. זאת אומרת שללבנה ישראל יהיה אור שלנו. לא נצטרך אור מאף אחד אחר. וקראתי את זה ככה לפני השיעור, ובעצם אחד מהדברים שצריך לעשות זה ללמוד פנימיות התורה. אז היום אנחנו הולכות ללמוד פנימיות התורה.
ואני מתרגשת שאתן כאן, כי ככה התפללתי ואמרתי שכולם יעלו ויבואו לשמוע את השיעור מבוא של תורת המראות של הבעל שם טוב, ומקווה שגם בסוף תחליטו להמשיך איתי ככה את ההמשך של הסדנה הזאת, ובאמת לקבל פה מתנה משמיים, כי תורת הבעל שם טוב מבחינתי זאת השליחות שלי, להפיץ אותה. אני לא יודעת כמה מכן יודעות, אבל הבעל שם טוב לפני שהוא עוזב את העולם, הוא בא אל המשיח ואומר כמה קשה בעולם הזה, העולם הזה לא קל. ואז הוא אומר למשיח, מתי אתה מגיע? מתי תהיה גאולה? מתי עם ישראל יפסיק לסבול? והמשיח אומר לו, מתי אתה מר? והמשיח עונה לו, בעצם אומר לו, כשיפוצו מעייניך ברבים. ובעצם מה שאנחנו עושות פה זה להפיץ את המעיינות של הבעל שם טוב ברבים. וכשכולנו נבין את תורת המראות ועוד תורות שהוא לימד, ותורת המראות בראשן, אולי יגיע הטוב. אתם תראו בסוף המפגש היום איך באמת השינוי הזה במבט, איך השינוי הזה ממש יכול להביא את הטוב, אני ממש מאמינה, לעם שלנו, אלינו, לכל אחת ואחת מאיתנו. זה יכול להיות ממש ככה להתעמק בזה, ללמוד את זה, להבין את זה, ואני מאוד מתרגשת. וכל שאלה שאתן רוצות, אתן יכולות לכתוב לי תוך כדי, אני רואה את השאלות, אני רואה את מה שאתן כותבות. אני רק אגיד מילה על עצמי למי שלא מכירה אותי, ממש בקטנה, אז יפעת קריב, אני חושבת שאתן מכירות כבר, אבל עובדת סוציאלית קלינית כבר 30 שנה בערך, ולומדת את פנימיות התורה מעל ל-15 שנים, תלמידה של הרב יובל כהן השארוב, שמלמד בעצם את עין הבדולח, ומה שאני מביאה לכם כאן זה מעין הבדולח ומהבעל שם טוב. אני מתמחה בטיפול בטראומה, טראומה מינית, טראומה מורכבת, EMDR, כל השיטות האלו, המודרניות, אבל אני מצאתי את ליבי בתורת היהדות. כי בעצם הבעל שם טוב בא לרפא את עם ישראל מטראומה. אני כבר אספר לכם עליו בהמשך, והבעל שם טוב בעצם מוצא לפני 270 שנה, כשהם חיים בגולה, בגלות, בכפרים באירופה, שכל הזמן העם היהודי נרדף, והוא מוצא שהעם שלנו בטראומה. והוא בעצם יוצא לרפא את העם, והוא המייסד של תורת החסידות, שלמי שלא יודעת, תורת החסידות היא תורת הנפש. אני אומרת ככה, ערב טוב, אני שמחה לראות אתכן. תורת החסידות היא תורת הנפש. ובעצם ללמוד את תורת הנפש על פי החסידות, ולשלב את זה בכלים מודרניים, מעולם העבודה הסוציאלית והטיפול בטראומה, זה ממש ריפוי ומענה לעם שלנו. אז כל מה שאני מלמדת אתכן, אתם יכולות להעביר הלאה, ואני לומדת את זה כבר שנים על שנים על שנים, ומתעמקת עוד ועוד, כדי להפיץ את זה ברמים, כדי שבאמת יפוצו מעיינותיו של הבעל שם טוב, ואני באמת מאמינה שזה יכול להביא ריפוי לעם שלנו ושלום, מאמינה בזה בכל ליבי. אז הכנתי לכם מצגת מהממת, שמדברת על תורת המראות, ומחברת את זה לחגים, ומחברת את זה לליקוי חמה, ומחברת את זה לכל מה שהעם שלנו עובר. ואתן מוכנות להתחיל? תכתבו לי, אתן מוכנות? תודה לחיותה שעושה כן עם הראש, תכתבו לי, אתן מוכנות להתחיל? סקרניות? כמה מכן כבר למדו את הבעל שם טוב עד היום? מכירות אותו? אני רואה פה לפחות 2 שאיתי במסע, 3 שלמדו אותו. אז בואו אני ממש הולכת לתת לכן את זה, ועוד פעם לעומק, מוכנות, כן, תודה, אני רוצה לתת לכן את זה, כי זאת השליחות שלי. להדביק אתכן באנרגיות האלה ובאור, והאור מגיע באמת גם בימים כאלה. אני אגיד עוד משפט על עצמי, לא אמרתי, אני כל חיי פעילה למען עם ישראל, בהתנדבות, בפעילות, בתפקידים, מהשטח, עבודה עם אוכלוסיות מכל המגוון הרחב של האוכלוסיות, ועד לכנסת לחוקק חוקים, אבל אני מוצאת שהשליחות שלי היא כאן איתכן, להפיץ את תורת הבעל שם טוב, להפיץ את פנימיות התורה, לכל אחת ואחת, כי בזכות נשים צדקניות נגאלו בני ישראל ממצרים, ובזכות נשים צדקניות יגאלו בדור הזה. אז אנחנו אנשים שנגאל את הדור הזה ונציל את העם הזה למען הילדים שלנו. יש לנו עבודה. אז כל מי שמצטרפת אליי, שתדע שיש לה עבודה. יש לנו פה גם את אלפי מנשה, ואיזה כיף שכתבתם שאתם מוכנות. אז אני ככה הכנתי לכם מצגת, ואני אנוע בין המצגת לביני, ואני אסביר לכם ונתעמק. יש לנו ככה שעה ביחד,
יהיה לנו מדיטציה באמצע, מדיטציה בסוף, ככה שתסגור לכן את הכל, ואיתה אתם תלכו לישון. אתם הולכות לישון עם מדיטציה עמוקה, ממש אמיתית של הבעל שם טוב. כל תמונה שאני רואה אתכן, אני מאושרת, שתדעו. אתן מחממות לי את הלב. אז בואו נראה ככה, היום נבין טיפה את סוד תורת המראות של הבעל שם טוב. אנחנו ניכנס לזה, ויכול להיות לכם ממש מעניין. רק רגע אחד, אני פה פותחת לי את המצגת. עוד שנייה אחת. הולך להיות לנו באמת חוויה מרתקת. אתם מוזמנות לשאול כל שאלה שאתן רוצות בדרך. ולשאת תפילה, לשאת תפילה. אני רק רוצה שכולכם תהיו במיוט, שלא נפריע אחת לשנייה, ושתהיה לנו הקלטה טובה. אז ככה, באמת מילה על הלבנה, בסדר? אמרתי את זה בהתחלה, אבל עכשיו אני רוצה לחבר את זה לתדר שלנו. אז תראו, כמו שהלבנה מתכסה ומתחדשת, כך גם החיים שלנו. מי שנמצאת איתי, ואני רואה כאן כמה באמת נשים מדהימות שעושות איתי כבר מסע, אם זה בקורסים, אם זה בקהילה, אם זה בקליניקה, ו... והחיים הם עליות וירידות, הם חושך ואור. ואנחנו כל הזמן רוצות ללמוד איך לנוע בין החושך לבין האור. בין המקום הזה שאני מתכנסת ומתכסה ולא רוצה לצאת אל העולם, לבין המקום הזה של אני כולי מלאה באור ואנרגיה. אני יכולה להגיד לכם שאני אלמד אתכם להיות מלאות באור ובאנרגיה. בוא, אבל המסע הזה מלמד עליה. אותנו, אפ, אפ. המסע הזה מלמד אותנו לגלות את האור כל פעם מחדש. תשימו לב, זה רק בידיים שלנו. לגלות את אור הלבנה, לייצר מציאות, זה רק בידיים שלנו, במבט עיניים, ובדיוק בתקופה הזאת של ראש השנה. כי בראש השנה אנחנו מתחדשות. תכף נבין איך אנחנו מתחדשות בראש השנה. אז תראו, בראשית. בראשית היה עולם תוהו ובוהו, חושך ואור. בראשית זה הזמן להתחיל את הכל מההתחלה. מה זה המילה בראשית? תסתכלו איזה יפה היא. מה יש בתוך המילה בראשית? אתם יכולות לכתוב, מה יש בתוך המילה בראשית? יש בתוך המילה בראשית ראש. ראש השנה. בראש השנה אנחנו מתחילות מבראשית. ועכשיו אנחנו עושות עבודה לקראת ראש השנה. עבודה להתקרב אל החג הזה בחודש אלול. אז בעצם ראש השנה בדיוק בריאה. לברוא בראש השנה. אני בוראת את המציאות בתוך הראש שלי. בסדר? תכף תבינו מה יש לנו בראש. עוד משפט אחד כבר נראה את זה. שתראו איזה יופי. לא משנה איך הייתה השנה שעברה, והייתה שנה קשה ורעה. בשנה הקודמת הייתה קשה. קשה מאוד לעם ישראל. מהשנתיים הקשות ביותר שידענו אי פעם, והבטח הקשות ביותר מאז הקמת המדינה. אבל תאמינו במה שאני אומרת לכם, יש לנו הזדמנות לברוא מציאות חדשה בשנה הקרובה בראש שלנו. תכף נראה איך אנחנו עושות את זה. ואם אנחנו נעשה את העבודה, ואני מזמינה אתכן איתי למסע שהוא עבודה, אנחנו הולכות לברוא כל אחת בחיים שלה, בחיים של הילדים שלה, בחיים של העובדים או העובדות שלה, בחיים של הנכדים למי שיש, בחיים של הבני זוג, בחיים של הקהילה שלה, מציאות חדשה. זה המסע שאני מזמינה אתכם לעשות איתי על פי תורת הבעל שם טוב. עכשיו תראו איזה יופי, 6,000 שנה, אנחנו בשנת 5,700, תגידו לי כמה? אנחנו נשארו עוד 200 שנה להגיע ל-6,000, אבל אף שנה לא הייתה קודמת דומה לשנה שקדמה לה. אף שנה לא הייתה דומה לשנה שקדמה לה. גם השנה הזאת הולכת להיות שונה. ואני אופטימית, אני אופטימית שכולם יחזרו הביתה. אני מאמינה שכולם יחזרו הביתה. כל אחד יצא ממקום החשוך שלו, מהשבי שלו, אור החמה כאור הלבנה יתגלה לנו. עם ישראל יפרח ויהיה בזריחה. אנחנו נעשה את זה. אז בואו נראה עוד רגע אחד. אני רוצה לקחת אתכם איתי לאיזושהי מדיטציה. אז כולם בבקשה, שימו פלאפונים בצד, שימו מיילים בצד, את הילדים ואת הכל. כרגע הירח חשוך, אין שם כל כך מה לראות, כי האדום חשוך, צריך רק טלסקופים או מקומות באמת מיוחדים לראות את זה. ואני רוצה שתיכנסו איתי לתמונה הזאת. תמונה היפהפייה הזאת, אני צילמתי אותה באומן.
אספר לכם על המסע שלי לבעל שם טוב, ולנכד שלו, רבי נחמן מברסלב, וזה מקום שיצאתי להתבודד בו. דמיינו אותי, אני יושבת כאן על הדשא הזה שמסביב למים, יש המון המון מים בטבע, ואני עושה התבודדות, ומתחיל לרדת עליי גשם, ואני נשארת שם. ואני מתחברת, אני מבקשת מהבעל שם טוב, תן לי להיות צינור שלך, להפיץ את התורה. מה צריך לעשות כדי להביא את זה לעם ישראל, לנשים שלנו? אני עובדת עם נשים, אני מאמינה בנשים, תן לנו להפיץ את זה. אז אני רוצה לבקש מכל אחת מכן, להניח יד על הלב, להניח יד על הבטן, לקחת נשימה עמוקה מהטבע המופלא הזה, להירגע, לנשום נשימה רגילה. אני רוצה לבקש מכל אחת ואחת מכן, להכניס רוגע. תרככו את תווי הפנים, אנחנו יכולות לדבר על הפנים ועל הראש. תרככו את תווי הפנים שלכם. תרככו את הכתפיים. תרככו את הגב. תשלחו אנרגיה טובה, זרימה של מים, זרימה של טבע, לכל המקומות שכואבים לכם בגוף, החסומים, אם זה בברכיים, אם זה בגב תחתון, אם זה בצוואר, אם זה בגרון. בהמשך בעבודה היא תמיד אני מסבירה מה מסמל כל מקום כזה כשהוא כואב, כשהוא חסום. קחו נשימה עמוקה. כשאנחנו רוצות להבין את תורתו של הבעל שם טוב, אנחנו צריכות להבין איפה הוא יצר אותה. בתמונה שאתן רואות כאן, זה מקום שבו הוא יצר את התורה הזאת, את ההשתקפות, את כל תורת החסידות הנפלאה שהוא הביא לנו, לעם שלנו. ההתבודדות שלו בטבע, בטבע, הוא הבין את העוצמה. תקחו עוד נשימה ותכניסו רוגע. יש לנו באמת מפגש מקסים, ואנחנו נסיים אותו גם ביער שבו התבודד הבעל שם טוב. עם היער הזה אתם תלכו לישון. ובואו בכלל נבין מה זו תורת המראות, מה היא מלמדת אותנו. מבינה? אז אני רוצה ככה לחזור אליכן רגע אחד, להבין לך מהי תורת המראות. תורת המראות שינתה לי את החיים. אני רוצה להתחיל ככה בסיפור, סיפור מהקליניקה, אתם עדיין יכולות להקשיב לי עם עיניים עצומות, ברוגע. אספר לכם את אחד הסיפורים, אני חושבת היותר מטלטלים, יש לי הרבה מאוד, אבל בעצם תורת המראות אומרת שכל מה שאני רואה בחוץ, הוא בעצם משהו שקורה בפתוחי. וזה מאוד עמוק, זה מאוד עמוק. הולכות להבין את זה בכמה רבדים, אבל כל מה שאני רואה בחוץ הוא בתוכי. העולם שבחוץ משתקף בי. אני אספר לכם על מטופלת אצלי, בסדר שהיום חברה בקהילה, וחברה ככה עשתה את הקורס, ובאמת, אני חושבת שזה אחד המראות שאני חייבת לדבר עליהן. היא בחורה, וביקשתי את אישורה לספר את זה, היא בחורה שעלתה לארץ בגיל 15, לפני כבר הרבה מאוד שנים, וההורים שלה לא רצו שהיא תעלה לארץ, הם לא רצו. היא גדלה בחו"ל, יודעת, לפני נגיד, בוא נגיד 40 שנה, לעלות לבד לארץ, זה לא אירוע פשוט לילדה בת 15, והיה באמת, לא, היא לא קיבלה תמיכה מהמשפחה שלה, היא לא קיבלה שום תמיכה על העלייה לארץ. ובגיל 15 הבחורה מחליטה לעזוב את הכל, לעזוב את הבית, ולצאת אל הארץ. ובלילה שלפני שהיא עוזבת את הארץ, היא חולמת חלום. היא חולמת חלום שהיא באה לצאת מהבית, ותופסים אותה ככה בכתף חזק ולא נותנים לה ללכת. החלום הזה רודף אותה עד היום. כל פעם שיש לה סיוט, מחשבות רעות, היא מתעוררת בבהלה בדלת של הבית, כשהיא רוצה לצאת מהבית והיא לא מצליחה. בעצם כל פעם שהיא ניגשת לעבודה חדשה, כל פעם שהיא לפני משהו משמעותי בחיים שלה, אותה דלת חוזרת בחלום, היא באה לצאת, ותופסים אותה חזק ולא נותנים לה לצאת. עכשיו, היא הלכה להרבה מאוד טיפולים לאורך השנים, עשתה פסיכואנליזה, עשתה הרבה טיפולים, וכמובן, מה עלה בטיפול? שמי עצר אותה? מי עצר אותה מלצאת בדלת? תכתבו. מי עצר אותה? היא עצמה. היא עצמה, נכון מאוד, אבל בחלום שלה לאורך שנים, היא בטוחה שאימא שלה עצרה אותה. אימא שלה לא תמכה בה בעלייה לארץ ישראל,
אמא שלה לא רצתה שהיא תעלה, אמא שלה עלתה רק לאחרונה, 30 ומשהו שנה, 40 שנה אחרי שהיא עלתה לארץ, ושנים הבחורה הזאת מסוכסכת עם אמא שלה. היא לא מדברת עם אמא שלה, הן רבות על כל דבר. בכלל המשפחה מאוד מפוצלת, יש שם המון המון כעסים, עצורים בבטן, היא לא נסעה כמעט לבקר את ההורים שלה, ההורים שלה לא ליוו אותה בכל מה שקורה בארץ, ושנים היא סוחבת את זה, מעל ל-30 שנה. וכשהיא מגיעה אליי, ואנחנו עובדות על תורת הבעל שם טוב, על המראה, אנחנו מתבוננות בפחדים שלה, ובכעסים שלה, וכל מה שהיא סוחבת לאורך כל החיים, ואנחנו עושות תהליך על פי תורת המראות, והיא מתחברת לשורש נשמתה, ואני אומרת לה, כל מה שאת רואה זה בתוכך, והיא חוזרת אל החלום הזה, חומש, היא חוזרת אליו, והיא מבינה, כמו שקרן אמרה בחוכמתה, שבעצם מי שבלמה אותה מלעלות לארץ, מי שעצרה אותה זאת היא, זה הפחדים שלה. היא זאת שלא רצתה לעלות באמת ולעזוב את הבית, או שהיה בה פחדים. אבל תבינו, 30 שנה היא רבה עם אמא שלה ולא מדברת איתה, איבדה את הקשר עם המשפחה שלה. 30 שנה כל פעם שהיא באה לחצות את הכביש, להתמודד לעבודה חדשה, לעשות משהו, היא רואה את אמא שלה בולמת אותה. עכשיו אמא שלה מעולם לא בלמה אותה. אבל אמא שלה כמובן פיתחה כעסים, היא פיתחה כעסים, המשפחה התנתקה. באותו יום היא יוצאת ממני, היא רצה לאמא שלה ומבקשת סליחה מאמא שלה, ואומרת לה, אמא, כל כך הרבה שנים איבדתי אותה. היא ואמא משלימות, מדברות על הכל, האמא כבר בת 80 פלוס, עושות תיקון ביניהם, והיא חוזרת אליי ואומרת לי, יפעת, הפחדים שלי כל החיים עוצרים אותי. אני זו שבולמת את עצמי. רציתי להיות ככה ולא הייתי, רציתי את זה ולא עשיתי. כאילו, עלייה לארץ ישראל זה הדבר היחידי שעשיתי בחיים, ומאז אני תקועה בפחד. וזו תורת המראות. תורת המראות אומרת לא להאשים אחרים. אנחנו לא מאשימות את אימא שלנו במה שקרה לנו, ולא את אבא, ולא את השכנה, ולא את הבעל, ולא את הבוסית בעבודה, או את הבוס. אנחנו לא עסוקות בהאשמה של האחר. אנחנו זאת להתבוננות פנימה. ואז מה אני מוצאת בתוכי? שהוא זה שבולם אותי. מה הקול הזה בתוכי שאומר לי, אל תתמודדי, אל תתחתני, אל תלכי. בעצם תורת המראות מחברת אותי לשורש הנשמה שלי. והתיקון הוא תיקון שלי. וזה הקסם המופלא של התוכנית הזאת. זה נשמע פשוט, אני יודעת שזה לא, אבל אנחנו נבין את זה, וגם מי שתרצה אחר כך עוד לשתף. זה בעצם הסוד. הסוד הוא בחיבור שלי לעצמי. עכשיו, מה קורה אצלנו בעם? אנחנו כל הזמן מאשימים. אני מאשימה את הבוסית, כאילו מי היום לא האשימה מישהו? את הבן, את הילד, את האח, הוא לא בסדר, הוא לא רואה, היא לא יודעת, היא כועסת, היא מבולבלת, הם. אנחנו לא עושים את התיקון הפנימי בתוכנו. המסע שלי זה ללמד אתכן לעשות את התיקון הפנימי בתוככן, וגם כשהוא כואב אנחנו מרפאות. גם כשהוא קשה אנחנו מתקנות. וזה מדהים, זה שינה לי את החיים. זה שינה לי את החיים, תודה לאל, אני רוצה להגיד, ותודה לרב יובל כהן השארוב, שפתח לי את העיניים לתורה הזאת, ודרך עין הבדולח התעמקתי בה ולמדתי אותה עוד. אז בואו רק ככה נבין עוד טיפה את התורה. ננסה לקחת אתכם חזרה אל המצגת. בואו תראו. אז קודם כל, אמרנו הכל בתוך הראש שלנו. ראש השנה, בראשית, הכל בראש שלנו. אני מדברת לכם על תורת המראות. איפה העיניים יושבות? בראש שלנו. היום אנחנו מדברות על הראייה. נכון, היא עצמה נעצרה. אנחנו מדברות על הראייה, זאת אומרת, הכל קורה בתוך הראש שלי. הדיבור זה בראש שלי, הראייה זה בראש שלי, השמיעה זה בראש שלי. הכל קורה בתוך הראש שלי. אז בואו נראה. תורת המראות בעצם באה ללמד אותנו שכל מה שאנחנו רואות מדבר עלינו, על עצמי בעולם הזה. ואני צריכה להסתכל בפחדים שלי, ולהסתכל בבלגן שבתוכי, ולהסתכל בקולות, בדיוק, ובחרדות. זה העבודה שלנו, אנחנו ממש, ככה, אמה כתבה פה שאלה, שהקול שלי הוא פחדים וחרדות. אנחנו בתקופה שיש חרדות ופחדים ממש קשים בעם ישראל לכולנו, לכולנו, ואנחנו מעבירים את זה לילדים שלנו, לבני זוג שלנו, להורים שלנו. אמה, אני מקווה שניתן היום קצת טיפים על זה, וזאת הסדנה שלנו, כי אנחנו לא יכולים לחיות ככה. הריפוי של העם שלנו זה שחרור מפחדים וחרדות, ואני אתייחס פה להכל.
וזה מה שהבעל שם טוב בא ללמד אותנו, לכן הוא פיתח את החסידות שהיא תורת הנפש. אז כל מה שהתורה באה ללמד אותך על עצמך, על הדרך שלך בעולם הזה. ובעצם שאלה שכל אחת יכולה לשאול אותה עצמה ולכתוב כבר עכשיו לעצמה, איזה מראות היא רואה ביום יום שלה? איזה מראות היא רואה? מה אני רואה בהווה ומה אני סוחבת מהעבר? אני עוד מעט אביא לכם עוד דוגמה על העבר. מה בהווה, מה בעבר משתק אותי, בולם אותי? השיתוק מוביל לחרדה, לפחד, אני נמנעת, אני מתוסכלת, אני עייפה. אנחנו ממש הולכות ללמוד את זה, ושימו לב, ראש השנה, הכל מתחיל מבראשית בתוך הראש שלי. אנחנו יכולות לעשות עבודה בתוך הראש, זה לוקח זמן. אם אני סוחבת משהו 20, 30 ו-40 שנה, לוקח לי זמן לתקן אותו. אבל זה מצליח, מבטיחה לכם. מבטיחה לכם, וזה מקווה שזה ייקח לכם פחות ממני, 15 שנים אצלי, אני מקווה שזה ייקח הרבה הרבה פחות, מבטיחה לכם, הרבה פחות. אז מהי תורת המראות? מה עקרון הבסיס שלה? העולם הוא מראה, וכל מה שאת רואה את צריכה לרפא. כל מה שאת רואה, כל סיטואציה, כל אדם, כל כאב, זה שליח עבורך לריפוי. בעצם כל מה שאני רואה בעולם אני צריכה לרפא. וואו, זה גדול, זה עוצמתי, זה חזק, אבל כן, אני יכולה להגיד לכם כמישהי שמטפלת בקליניקה או מישהי שמרצה, ואתם באות אליי עם הסיפורים שלכם, אני צריכה לעשות אחר כך עבודת ניקוי. אני עושה. אני יוצבת, אני מתפללת, אני קוראת, אני מנקה. אם זה הגיע לפתחי, אני צריכה לעשות על זה עבודה. ולכן כל מי שמכירה אותי ונמצאת איתי באיזשהו קשר יודעת שאני ממש מתעמקת במה שאתם מביאות וממש מתפללת בשבילכן, כמו שלמדתי מהם. לנקות את זה, לנקות ולעזור. אנחנו גם נלמד מה אנחנו עושות, איך אנחנו מטפלות בזה. אז תראו, אני חוזרת לכם למצגת, העולם הוא מראה, בסדר? אומר לנו הבעל שם טוב, בסדר? תתבוננו במשפט, כמים לפנים הפנים, כן לב האדם לאדם. כל מה שהפנים שלי רואות, זה מה שקיים בתוכי. פנים מלשון פנימיות. אותו דבר הלב שלי, כל מה שבלב שלי, נמצא בלב של הזולת. הבעל שם טוב אומר לנו, כל מה שאנחנו רואות בזולת, זה בעצם משקף אותנו. הרב השרב אומר לנו בעין הבדולח, התודעה פשוט משקפת את עצמה למציאות, והמציאות היא המראה שלנו. זאת המציאות שלנו. כל מה שאני רואה שם בחוץ קיים בתוכי. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת שאם אני רואה עכשיו סבל, אני צריכה לשאול איפה הסבל בתוכי. אם אני רואה בלגן בחוץ, מישהי היום באה אליי ואמרה לי, יפעת, כל העבודה שלי כל כך מבולגנת, הבית שלי מבולגן, הכל מבולגן לי בחיים. אז אם אני רואה בלגן, אתם יודעות מה מצאנו אצלה? שהיא חיה בחוסר גבולות. אין לה גבולות. אז הכל בבלגן, הכל פרוץ. הבוסים שלה פרוצים, הילדים שלה בבלגן, הזוגיות שלה בבלגן, כי אין גבולות. אז תורת המראות מראה לי לא אחד לאחד. אם היא מראה לי בלגן, אני צריכה לשאול איפה הנפש שלי סוערת, איפה הנפש שלי בסטרס. בואו נחשוב מה עוד יכולה להראות לנו תורת המראות. מה יש בתוככם כרגע? תנו לי במילה אחת, תחושה אחת שמשקפת אתכם, שכל אחד תרשום תחושה אחת. ננסה לראות במראה, מה הרגשתם היום? מילה אחת שהרגשתם היום. תכתבו לי. תסכול, כאב, מילה אחת. אהבה, אושר. מילה אחת תכתבו. מה הרגשתם? ממש מילה אחת שעברה לכם היום שאתם מתבוננות במראה שלכם. חמלה, יפה מאוד. חמלה זה ממש כאילו מקום מאוד מאוד גבוה, שאני בעצם מרגישה חמלה כלפי האחר. חסתי חוסר התחשבות, מעולה. לדוגמה, חוסר התחשבות, רחל, נכון, רחל, אפילו אם אני לא יודעת מה זה, לפעמים חוסר התחשבות יכול להראות לי חוסר התחשבות בעצמי. אני לא סופרת את עצמי, אני לא רואה את עצמי, אני אוכלת מה שבא לי, אני לא עושה התעמלות. לפעמים החוסר התחשבות הוא רק תמונה למראה הפנימית שלי, אני מעשנת לדעת, אני לא יודעת, אני לא מכירה את הדברים. ספק. הרבה פעמים ספק זה ספק בביטחון העצמי שלי, ספק ביכולות שלי. יש לי ספק בעצמי, אני לא מאמינה בעצמי, אני לא בוטחת בעצמי. עומס. עומס דורש ממני לעשות סדר, עומס דורש ממני להתבונן, עומס דורש ממני להגיד, רגע, מה אני יכולה להוריד? זה כולם נורא עמוסות כרגע. אנחנו עושות תהליך של לעשות סדר.
וואו, ניצנה שואלת פה על הכאב החד והברור. וואו, תקשיבי, וניצנה, את איתי בקהילה, אני מבטיחה לך, אנחנו הולכות ממש לעבוד על זה. כי הכאב שבחוץ הוא הריפוי, ולכן כולנו מרפאות. כל אחת מהנשים פה יכולה לרפא, ואני בטוחה שחלקכן מטפלות, ואני בטוחה שחלקכן כבר יודעות לרפא. אני יכולה לרפא את עצמי, את הילדים שלי, את הנכדים שלי, את הקהילה שלי, האנשים בעבודה שלי. כל אחת מאיתנו יכולה לרפא. זאת אומרת שאם אני כל כך חווה כאב וסבל בחוץ, תני לי כלים לריפוי. אני אתן לך כלים לריפוי. אני אתן לכם את הכלים האלה כי זה בנפשנו. כשאני רואה את החושך בחוץ, אני הולכת ומפיצה אור. בסדר? חוסר אונים. אז גם איפה החוסר אונים הזה פוגש אותי בבית, בעבודה, במערכות יחסים שלי. זאת אומרת, מה שאני רואה בחוץ משקף לי משהו בתוכי. עצירה והתבוננות ובחירה. זה מקום נהדר, לעצור. אנחנו נדבר הרבה, תורת המראות מדברת על עצירה. להתבונן ורק אז לבחור איך להגיב. מאיפה אני מגיבה? מהכעס, מהתסכול, מחוסר אונים. בהירות, תודה לאל. נגיד על בהירות תודה לאל כל הזמן, ולהגביר אותה, להעביר אותה הלאה. אמן וכולנו נהיה בבהירות. עייפות, אני יכולה להגיד, כולנו עייפות. עייפות רגשית, עייפות פיזית, עייפות, פשוט עייפות. כן, תקופה של עייפות, תודה על האנרגיה המבאסת בעבודה. יש אנרגיה מבאסת ולא פשוטה. העייפות חוזרת על עצמה. אז מבחינתי המטרה של תורת המראות היא לתת לכן אנרגיה, להעיר אתכן, לצאת מהאנרגיה המבאסת, כי כשאנרגיה מבאסת בעבודה, היא מבאסת בבית, אני נכנסת הביתה מבואסת, מערכת היחסים שלי מבואסת, הכל אצלי בדאון. בואו נרים את עצמנו, אני הולכת להרים אתכן היום. תודה על כל מה ששיתפתם וכתבתם, אנחנו הולכות להתרומם. בואו נבין איך אנחנו מתרוממות. מה מלמד אותנו תורת הבעל שם טוב? מה מלמד אותנו הרב השארוב? ואת זה אני מביאה לכם. כמים לפנים הפנים, כן לב האדם לאדם. זה ממשלי, זה מגיע משלמה המלך. אז התמונה הזאת גם אני צילמתי אותה, ויש לי ככה מקומות שרואים אותי יושבת בה בעוד התבוננות על הספסל המדהים הזה, שנמצא ככה אי שם בדרכים באוקראינה, שנוסעים מהבעל שם טוב לרבי נחמן. זה נמצא בקבר של רבי נתן, אני לא אכנס כרגע למי היה רבי נתן, אבל באמת צדיק גדול. אומרים להם, תתבוננו בעצמכם, תתבוננו בפנים שלכם, הפנים זה הפנימיות שלי, תתבונני פנימה, מה את רואה? תרגישי את הלב שלך, ואז תרגישי את האחר. כולנו יכולות להרגיש כל הזמן את האחר. דרך הפנים שלי אני רואה את האחר. דרך הלב אני רואה את האחר. אז בואו נראה. תשימו לב, מה שאני משדרת לעולם, זה מה שאני מקבלת. שידרתי לעולם כעס, אני אקבל כעס. שידרתי תסכול, אני אקבל תסכול. אתם מכירות את זה שבאים לתינוק ועושים לו קוצ'י מוצ'י? קוצ'י מוצ'י תינוק קטן ומתוק, הוא מיד יצחק. אני באה לדקדק תינוק קטן ומתוק, הוא מיד יתפקע מצחוק. אני אבוא חס וחלילה לתינוק ואני אצעק עליו, מה הוא יעשה? הוא יבכה. מה שאני משדרת לעולם, זה מה שאני מקבלת מיד, זה שווה אחד לשני. זאת אומרת שאם כולם כועסים עליי, אולי גם אני כועסת. אם כולם רבים איתי, אולי המריבה היא בתוכי. אם אני ברוגע, בסבלנות, תראו איך אפשר לרפא את העם שלנו. אנחנו נהיה ברוגע וסבלנות, נרגיע את כולם, נביא אור לכולם. לא נאשים אחד את השני, נרפא. זה החזון שלי, אמן. תעשו את זה יחד איתי, אני קוראת לכם לבוא איתי. הלב שלי הוא הלב שאני חווה מאחרים. כשאני פוגשת לב סגור, לב שהוא קיפודי, לב שהוא תסכול, אולי גם הלב שלי סגור, אולי אני צריכה לעבוד על לפתוח אותו לאחרים, אולי גם אני סגורה, מסוגרת בתוך עצמי. אז אני רוצה שתשאלו את עצמכם, על מה קשה לי להסתכל? על מי קשה לי להסתכל? מה אני לא רוצה לראות? מה אני לא רוצה לראות? תכתבו לעצמכם את השאלה הזאת, תכתבו אותה, ומי שרוצה לכתוב לי בצ'אט יכולה לכתוב. מה אני לא רוצה לראות כרגע? יש מי שלא רוצה לראות אנשים שמחים, יש מי שלא רוצה לראות אנשים כואבים. יש מי שלא רוצה לראות איך יש מן אחרי הקיץ הזה. יש מי שלא רוצה לראות את החגים.
עוד מעט הגיעו החגים, ולא בא לי לראות את האנשים בחגים. לא בא לי לראות אנשים מתנשאים. טוב מאוד. מה עוד לא בא לכם לראות? על מה קשה לכם להסתכל? יש המון התנשאות היום. התנשאות זה גאווה. התנשאות זה אגו. למה אני לא רוצה לפגוש את זה? מה זה עושה לי? מה זה מזכיר לי? איפה זה פוגש אותי? חוסר צדק, כן. אני צריכה לבדוק איפה אני נמצאת גם במקומות האלה של החוסר צדק. איפה זה פוגש אותי בבית, בעבודה, במקומות הפרטיים. אנשים שהכל טוב אצלם, כן, כן, קשה לראות את כל הפייק הזה בפייסבוק וברשתות. אין אנשים כרגע שהכל טוב אצלם. אם כן, הם לא מהעם שלנו. העם שלנו זקוק לריפוי. לא בא לי לראות אנשים שלא מצליחים לחיות נכון עם עצמם. חד משמעי. אז בואו נעזור להם. הכלים שתקבלו ממני, יעזרו להם. יעזרו לילדים בבית ספר, יעזרו לילדים בכל מקום. בעצם כל הכלים האלה, אני אחר כך מדברת איתם עם הילדים שלי, אני מדברת איתם עם בן זוג שלי, אני מדברת איתם עם אימא שלי. אני מדברת עם סבתא שלי, תראו לי, יש סבתא בת 95, בסדר? שתיבדל לחיים ארוכים, צלולה לחלוטין, ניצולת שואה, אני חושבת שהיא החליטה להיות האחרונה. אנחנו אומרים לה, סבתא, את הניצולה הצלולה, ממש זוכרת הכל, צלולה לחלוטין. ולסבתא שלי יש אישו נורא חזק עם כסף. היא בת 95, תודה לאל, לא חסר לה כסף, אבל יש לה אישו נורא חזק עם כסף. וכל פעם שהיא רוצה ככה ללכת, ואומרת, יפעת, די, מספיק, אני לא רוצה לחיות יותר. אני אומרת לה, אבל סבתא, חסכת כסף כל השנים. חסכת בשביל מה? זה בשבילך. זה בשבילך. ואנחנו קונים לה שפע ומביאים לה דברים טובים, והיא לא מצליחה לראות את זה. ואז יום אחד היא באה ואומרת, יפעת, תני לכל אחד מהנכדים 100 שקל. ואומרת לה, סבתא, איזה עבודת תיקון את מדהימה, מדהימה את עושה. הנה, את נותנת מהכסף שלך. אמרת לה, את מתקנת את הנושא של הכסף? את לא מבינה. את מתקנת אותו אחורה להורים שלך, את מתקנת אותו לילדים שלך, את מתקנת אותו לי, אני הנכדה שלך, ולנינים שלך, ובעזרת השם עוד מעט בני נינים, כי לסבתא שלי יש חסימה בנושא הזה, ואני עושה איתה עבודה. אומרת לסבתא, מה זה כסף? את בת 95. בואי תברכי את כל הילדים ואת כל הנכדים ואת כל הנינים. תקשיבו, היא עושה עבודה עם הכסף, אישה בת 95, והיא באמת, כל פעם שהיא נותנת, אתה יודע, יש נכדים ויש ילדים, נותנת לכל אחד 100 שקל, פתאום נתנה נגיד 1,000 שקלים, והיא אומרת, אני אומרת לסבתא, איך את מרגישה? אמרתי, אני מרגישה טוב. אמרת לה, סבתא, את מרפאה את כולנו. את מבינה? את מרפאה את כולנו, כי לא יכול להיות שלסבתא שלי, שהיא סבתא רבא של הילדים שלי, יש לי 4 ילדים, יהיה אישו עם כסף. אמרת לה, אלוהים משאיר אותך כאן איתנו, עד שנפתור את כל הבעיות הכלכליות. עד שנפתור את כל הנושאים האלה, ואנחנו עושים את זה איתך בלייב, ואז אני הולכת ואני קונה לה איזו עוגה ממש מה שקרה כזאת, כי מותר לה כבר בגיל הזה הכל, איזה קרמשנית של פעם, והיא אומרת לי, יפעת, זה עלה הרבה כסף, ואני אומרת לה, סבתא, זה לא עלה כלום. זה לא עלה כלום. שטויות. והיא אוכלת את זה בהנאה, עם אפרסקים וענבים, כי מבחינתה גם פירות מאוד, מאוד יקר. ותראו איזה תיקון מדהים סבתא שלי עושה בגיל 95. ממש, היא מחלקת את מה שיש לה. אומרת, אין בעיה, אין בעיה שיהיה לכם. סבתא אהובה שלי, אני מדי פעם מעלה עליה פוסטים, היא באמת, אני חושבת פעם ראשונה בגיל 95 חיה בשפע. של אוכל, של משפחה גדולה, היא בעצם עכשיו עושה את תיקוני השואה, אמן והיא עושה את זה לכל עם ישראל. אבל זה תיקונים, זה מראה. אני רואה את הקושי שלה עם הכסף, ואני רואה איך זה עבר בין דורי. לאמא שלי ולאחים שלה, אליי, לילדים שלי. והיום המקום שלי, אני עם אישה בת 95 מתקנת את זה, תיקון בין דורי. תודה לאל, אנחנו מתקנים. אין שום סיבה שתהיה חסימה באף צינור. אנחנו נדבר על החסימות ועל הצינורות, אנחנו נדבר על זה. אז בואו נמשיך ונראה. בעצם, מתי מופיעה המראה? המראה מופיעה רק כשהתלמידה מוכנה. איך אתן יודעות שבאה אליכן מראה? אתן מוכנות לקבל אותה. אין מראה כשאת לא מוכנה. אומר לנו הבעל שם טוב, המראה מופיעה כשהתלמידה מוכנה. ואם אתם פה איתי, סימן שהבעל שם טוב קרא לכם. אם אתם פה איתי, סימן שאחד הצדיקים אמר לכם, אתם מוכנות. בלילה של ליקוי חמה, ביום ראשון, בטה-טה-טה-טה-טה, הנה הצטרפתן ללמוד את הלימוד הזה, כי אתן מוכנות. אז תשימו לב, ריפוי אמיתי מגיע בהסכמה לראות. אני מסכימה לקחת אחריות. אני מסכימה להבריא.
אני מסכימה לטפל בכל מה שחוסם אותי, גם אם זה קשה, גם אם זה כואב, גם אם זה מכאיב, גם אם לא בא לי, כי אני לא מתקנת רק לעצמי. אתן מבינות את התיקון? התיקון הזה הוא תיקון בין דורי. ניצנה, את מבינה? זה תיקון בין דורי. את מתקנת לילדים שלך, ולנכדים שלך, ולנינים שעוד לא נולדו. תבינו מה אנחנו עושות הנשים של הדור הזה, של עם ישראל. אני אקח פה את הממוצע, ואני לשאול כולכם בנות כמה אתן? לדעתי אנחנו בנות 45 פלוס. אולי שאני ראיתי כאן מישהי חמודה, 2-3 מתחת לגיל הזה, אבל אנחנו האימהות של הדור הזה, מתקנות למען הילדים שלנו. מתקנות, תקשיבו, אנחנו חייבות, אין לנו ברירה. אנחנו לא יכולות להשאיר את הכאב הזה, ואת החושך הזה, ואת השבי הזה, לנכדים שלנו. עכשיו אם אנחנו נשב רגל על רגל, זה ימשיך לעבור מדור לדור, כמו שזה עובר מסבתא שלי, מהשואה, להקמת המדינה, להורים שלי, עכשיו אלינו, 7/10. בואו נעצור את זה. איפה אני מתחילה לעצור את זה? בתוכי. אני עוצרת בתוכי. אני עוצרת בתוכי. זה מה שאנחנו לומדות. תיקנתי בתוכי, ריפיתי. אז תראו את היופי של העבודה של החגים. לא איזה קסם, אני חושבת שאני מתרגשת. איך החגים קשורים לתקופה הזאת? הלוא, כמה מאיתנו מגיעות לראש השנה ואומרות, מה זה ראש השנה? גפילטע פיש או חריימה? חמותי, תביא לי השנה מתנה או לא תביא לי? הכלה שלי שכל היום עבדתי במטבח הגיעה דקה לפני זה עם הציפורניים, אפילו לא עוזרת בשטיפת כלים. כולנו כל היום מקטרות ועסוקות באיזה מפה אני אשים, איזה צבע, איזה כלים. אין שום קשר בין כל מה שאמרתי עכשיו לראש השנה. אין שום קשר לראש השנה. ראש השנה זה לשנות בראש. ראש השנה, אני ממש הולכת להעביר שיעור שלם על זה, לשנות בראש. מה אני משנה בראש? את המבט שלי. גם את הדיבור וגם את השמיעה. אבל היום אנחנו במבט. אז בעצם הסדנה של תורת המראות הולכת לעבור את כל החגים. את יכולה לעשות איתי עבודה. ואני גם אגיד, כאילו, אל תלחצו, כאילו, אני אגיד את זה, הסדנה היא בעלות מאוד מזערית, אני כבר אגיד, היא מתנה. היא מתנה לכל מי שתרצה לבוא, ומי שלא יכולה לשלם, שתגיד. היא מתנה של דמי רצינות, כי אני רוצה אתכן איתי. ואני רוצה שאתם תעבירו את זה הלאה. כל מה ששלי שלכן, תלמדו את זה, תעבירו את זה, תטפלו בזה. אז זה רק דמי רצינות, אני אראה לכם עוד מעט, אבל תראו מה היופי של מה אנחנו יכולות לעשות בסדנה הזאת. ואם אתם פה, סימן שאתם מוכנות, אז אל תוותרו. תראו איזה יופי. את זה אנחנו ממש הולכות ללמוד. חגי תשרי, אנחנו עכשיו באלול. אלול זה חשבון נפש, התבוננות פנימית. ראש השנה, יש כאן בונוס ענק שאני מביאה לכם של כתיבת חזון פנימי. כל אחת תצא מפה עם מי היא רוצה להיות בשנה הקרובה. רק על זה שווה לעשות את זה. יום כיפור, חג מאלף, פשוט ניקוי פנימי עמוק. אני סולחת לעצמי, אני סולחת לחבר שלי, אני מבקשת סליחה מבורא עולם. אני עושה סליחה אמיתית מעם ישראל, ואהבת לרעך כמוך. בראש השנה אני עם הקהילה, ביום כיפור אני עם עצמי ואני עם הקדוש ברוך הוא. בסוכות אני נקייה ומזמינה את כולם לקהילה. ובשמחת תורה, בשמחת תורה, אנחנו הולכות לעשות שינוי. מה שהיה לא יהיה. זוכרות כל שנה, 6,000 שנה, ראש השנה משתנה. כל שנה הוא אחר. אנחנו נעשה שמחת תורה אחרת. אני ממש מאמינה בזה. אני ממש מאמינה בזה. שמחת תורה, שימו לב, המילה שמשקפת אותה היא אחדות. אנחנו שנים בפירוד וקרה לנו אסון שאין שני לו. איבדנו חברים, כולנו איבדנו, אני איבדתי. איבדתי ילדים של חברים. אי אפשר, אין לנו מקום להכיל את מה שאיבדנו. אנחנו חייבות לעשות שינוי, אני מזמינה אתכן איתי לעשות את השינוי. אני כבר אתן את כל הפרטים, שואלים אותי איך נרשמים לסדנה, תודה. אני כבר אתן לכם את כל הפרטים, אני רוצה טיפה ללמד אתכן ולהסביר לכן, אני רוצה לתת לכן את זה, באמת, זה מתנות, כל מי שכאן מכירה אותי יודעת. אז אנחנו הולכות לעשות מסע לאורך החגים, ובסוף המסע, מי שתרצה, מוזמנת לבוא איתי לאומן, לבעל שם טוב, יהיה יומיים סדנת המראות אצל הבעל שם טוב. התמונה הזאת, שוב, אני צילמתי אותה, אני אספר לכם. וואו, אז אני רק אספר לכם פה רגע אחד. אני נסעתי, אני בן אדם חילוני. עשיתי סרטון מהמם, ורוצות אני אשלח לכם את הלינק אליו.
מה זה להיות חילוניה? חילוניה זה להכניס את את האלוהות בתוך החילוני. חול המועד, קודש שבחול. ונסעתי עם חברים שלי מברסלב, הם אמרו לי, שכנעו אותי לבוא ליומיים לאומן. אמרו לי, יפעת, בואי ליומיים, את כל היום מדברת הבעל שם טוב, בואי לרבי נחמן מברסלב, זה הנכד שלו, בואי ליומיים לאומן. אמרתי, תקשיבו, רק אם זה יומיים, אין לי זמן, יש לי קהילה, יש לי קליניקה, יש לי קורסים, יש לי חיים, אני עובדת, אני מטפלת. נסענו ליומיים, ביום שנסענו, נפל טיל בשדה התעופה, ואי אפשר היה לחזור לארץ, ונשארתי 8 ימים אצל הבעל שם טוב ורבי נחמן. עכשיו, ידעתי שהוא קרא לי, הרגשתי. תשלח הקלטה, ואני כבר אשלח לכם פה את הלינק להרשמה, אולי אני רק רגע אשלח את זה, אני לא יודעת אם יש לי את זה, אולי לשלי יש את זה, או למי שרצה לצאת. תשלח לכם הקלטה, וואי, איך אני שולחת לכם את זה? צריך לוואטסאפ. תכף נראה, תכף אני אשלח לכם את זה. רק אני אגיד אני יכולה לשלוח לכם את זה, סליחה שנייה אחת ככה, עשו לי כאן, נכון, אתם לא רואות, רק שנייה אחת, וואי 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 וואי, רק שנייה אחת, אני רוצה לשלוח לכם את זה, אתם רואות אותה, הנה זה, העתקת קישור, רק שנייה, אני שמה. אז תראו, אז אני נוסעת לבעל שם טוב ליומיים, ואני נשארת שם 8 ימים, יפעת, תן לי שלך. כן, תודה, כן, אז אני איתכן, ושלי, אני נשארת שם 8 ימים, בעצם אני מתפללת אצל הבעל שם טוב, כבר תראו, ואני אומרת לו, בבקשה, תן לי להיות צינור, תן לי להיות צינור לתורה שלך. אני לומדת אותה כך הרבה שנים, תן לי להיות צינור, ואני מבינה שהבעל שם טוב רצה שאני אעשה שם שבת, ואני אעשה שם את השבת המדהימה ביותר, אני חושבת שהייתה לי עם ברסלבים, דמיינו שבת אצל רבי נחמן עם ברסלבים, לא, אין דברים כאלה. ואני כל כולי לבדי שם, בתיקון, בטיפול, בתפילות, בהתבודדות, חוזרת בן אדם אחר לארץ. זכיתי זכות מאוד גדולה, ואני יודעת שאם היו מזמינים אותי ל8 ימים, בחיים לא הייתי נוסעת ל8 ימים, אין סיכוי, יש לי ילדים, לא הייתי נוסעת. אז התמונה הזאת צילמתי אותה מחוץ לבית מדרש של הבעל שם טוב, ובעצם שנים אני לומדת את התורה שלו, ואני מבינה שכל מה שאני רואה בחוץ זה בתוכי, אני מבינה את הקשר לצדיק הגדול הזה, ובעצם הרב שלי זה הרב יובל כהן השרוב, שמלמד את עין הבדולח, שזאת התורה שבעצם מסבירה את זה, ואני מלמד אתכם את זה בפשטות, וביקשתי את אישורו של הרב יובל כהן השרוב 3 פעמים ללמד את התורה הזאת, פעם ראשונה, שנייה ושלישית. ביקשתי וקיבלתי את האישור להעביר אותה וללמד אותה להפך. ממש. הוא אמר לי, תעזבי את כל מה שאת עושה וצאי ללמד אותה. אז זה תמונות שלי, פה ממש בציון של הבעל שם טוב, כשאני, זה ככה, זה הציון שלו, ואני פה יושבת, אם אתם רואים דף ועט, עם כל מה שביקשו ממני, קרוב ל200 נשים ביקשו ממני תפילות, ולא הפסקתי להתפלל ולבכות את כל התפילות שאולי גם חלקכן ביקשתם ממני. זה מה שעשיתי, ישבתי והתפללתי על עם ישראל, על השבויים, על החטופים, ועל כל אחת ואחת מהתפילות שביקשו ממני. פשוט הייתם שם איתי. אז בעצם הבעל שם טוב בשבילי זה צינור של אור, זה שליחות, זה התיקון האישי שלי, וזה מאפשר לי כל הזמן לנקות, כל הזמן לעשות התבוננות עמוקה, כל הזמן להיות בחיבור. אני באמת מאמינה שהצדיקים האלה חיים, אני באמת מאמינה שהם כאן, אז אנחנו הולכות לנסוע אל הבעל שם טוב, אחרי הסדנה, מי שתרצה, זה באמת לא משהו קטן ובוטיקי, כי הגיע הזמן לנסוע אליו, זה לעשות סדנת המראות שם. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע. מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע המראות, למסע של התבוננות, של הסתכלות, שבעצם אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו נעבור בו בכל החגים, אנחנו נתבונן על אלול ועל תשרי ועל יום כיפור ועל סוכות, ונתבונן אחרי החגים, מה קורה אחרי החגים, ונעשה לנו חזון, אנחנו ממש נבנה חזון אישי, כל אחת תבנה חזון אישי לשנה הקרובה. מה אני רוצה? ואת החזון הזה אחר כך תעשו עם הילדים שלכם, אני אתן לכם טיפים מה לעשות בשולחן החג בראש השנה, ובסוכות, וביום כיפור. איך אני באמת עושה עבודה להפיץ את תורת הבעל שם טוב ותורת המראות, ואיך על הדרך אני מרפאה את עצמי, איך על הדרך אני מרפאה את היקרים לי, איך על הדרך בעזרת השם נרפא את עם ישראל, זאת השליחות שלנו. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע, למסע ביערות, זה מסע עם המון המון עבודת התבוננות פנימית, אנחנו הולכות לצעוד, להתחבר לשורש של העץ ולשורש העמוק שלנו שהוא נמצא למעלה, החיבור הוא חיבור למעלה. ובסוף אנחנו הולכות לעשות מדיטציה עם
עם היער של הבעל שם טוב, שצילמתי שם בחוץ. אז זו תוכנית הדגל שלי, וזאת מתנה מבחינתי. אני רוצה שתצטרפו אליי, מה הולך להיות שם, באמת. אה, בעצם 6 שיעורים שמתחילים כל יום ראשון בערב, זאת אומרת היום זה יום ראשון הראשון, תהיה לכם הקלטה, אחר כך ההקלטות הן רק למי שתצטרף, ומפגש, כאילו בעצם ועוד מפגש, זה יהיה 7 מפגשים של בונוס מיוחד. אנחנו מתבוננות, אנחנו מדברות, אנחנו מסתגלות, אנחנו מתרגלות. אנחנו עושות ככה באמת עבודת עומק בתורת המראות. יהיה מענה לכל השאלות, תמיד בסוף אני נשארת, מי שרוצה הולכת לישון עם התדר, ומי שרוצה נשארת לשאול, יש קבוצה פתוחה וגם כולן כותבות לי אישית, אני עונה לכולן, כל אחת יודעת שעניתי לכל אחת ואחת. הקלטות מלאות, כל הסדנאות, הכל אתם מקבלות, דפי עבודה ותרגול, וקבוצת ליווי בוואטסאפ, בסדר? אנחנו הולכות לבנות חזון, אף אחת מכן לא תישאר על אדמה בודדה, אף אחת מכן לא הולכת להיות כזאת מחפשת, אנחנו הולכות למצוא, זה הולך להיות ממש לפני ראש השנה. אתם תראו את כל תכף את כל התאריכים. בואו נראה. אני שמה פה ככה באמת את המחיר, המחיר הוא מחיר מתנה. כל מי שיודעת, זה חשוב לי שאתם תבואו, זה דמי רצינות, זה 7 מפגשים, 7 מפגשים, ב-449 שקל, בעצם הטבה של 300 שקלים. לכל ה-30 נרשמות, 30 זה מספר מעולה, אני רוצה שיהיו איתי 30 נשים בסדנה הזאת. מי שקשה לה שתגיד לי, מי שלא יכולה, זה לא מה שיעצור אותה, 449, אפשר גם לחלק את זה. בכל דרך זה דמי רצינות, זה באמת ל4 מפגשים, זאת אומרת זה 4 מפגשים בסכום הזה, זה בעלות של פחות מטיפול אחד בקליניקה. כל מי שמכירה אותי יודעת, אני אומרת, אל תבואו לקליניקה, בואו לסדנאות, בואו לשיעורים השבועיים של הקהילה, כי אני רוצה לתת לכם את זה, אני רוצה גם שתפיצו את זה הלאה לחברות שלא עלו היום. 7 מפגשים, 449 שקלים, 30 בנות אם זה יהיה מעולה, אני רוצה אתכם איתי. יום ראשון 8:30 בערב, פרט לפעם אחת שזה נופל על סוכות, אבל יהיה לנו בדיוק לפני ראש השנה, אני שם לכם את התאריכים, בדיוק לפני יום כיפור, בדיוק לפני סוכות. אנחנו כל הזמן נבוא מדויקות לחג. לא נהיה עסוקות בגפילטע פיש, לא נהיה עסוקות בחריימה, אני חצי טוניסאית, אז בחריימה נהיה עסוקות בשינוי בראש, במראה של החג, בחיוך, באנרגיה טובה, באהבה, בקבלה. נוריד אורות, נוריד אורות. ומי שגרה בהוד השרון מוזמנת לבוא איתי לבית כנסת שלי ביום כיפור. אנחנו עיירה קטנה, עיירה כמו פעם. זה פחות משיעור אחד בקליניקה, זו מתנה ממני. אני באמת אומרת לכם, כל מי שאיתי יודעת שזאת מתנה. אז אני אשלח לכם כבר את הלינק להירשם. אני מזמינה את כולכם להירשם. מי שקשה לה שתרשום לי. אל תוותרו על זה, זאת מתנה. בעזרת השם, בעתיד זה יעלה גם 749 ויותר. אני רוצה אתכן איתי. מפגש אחד בקליניקה, זה מפגש אחד של דמי רצינות. בואו, אל תוותרו. אז אני אשמת לכם ככה, כל מה שיהיה זה כאן, רשום לכם ככה בדף גם ששלחתי, התבוננות פנימית, תורת המראות, האחריות האישית שלי. בסדר? אני אסביר לכם, אני אגיד את זה ככה, אני אסביר לכם מה כתוב כאן, בסדר? האחריות האישית שלי, השלכות, כעסים, המערכות יחסים שלי עם בני הזוג שלי, המערכות יחסים שלי עם הילדים שלי, המערכות יחסים שלי עם העמיתים שלי בעבודה, העולם שבחוץ והעולם שבפנים, מציאות פנימית, מציאות חיצונית, קונפליקטים, ריפוי הנפש, השקטה, התבוננות, תפילה. אני הולכת להביא לכם את כל זה ב7 מפגשים, שמפגש שני הוא בניית חזון, כי אני רוצה אותו לפני ראש השנה. ממש, אנחנו עושות סדנה, זה סדנה. אתן כותבות שיעורי בית, אתן מתרגלות, אתן מקבלות שיעורי בית, ומה שאתן מקבלות ממני, אתן מעבירות הלאה. תעשו את זה במקום העבודה. תעשו את זה עם הילדים בבית. תעשו את זה. תפיצו את זה, את תורת הבעל שם טוב. ככל שנפיץ אותה יותר, נקבל יותר. אין פה חסך, יש פה רק שפע. ובסוף נסיים בשמחת תורה גם באחדות, אחדות. איך אנחנו מביאות אחדות לעם שלנו? איך אנחנו מביאות אחדות לעם שלנו? תנו את זה מתנה לחברה. תביאו אותם. יש לנו ככה, זה מתחיל ביום ראשון הבא, יש פה זמן, אני ממש ככה, רשמתי פה הודעות. יש הקלטה, הקלטה נשלחת למחרת בבוקר, ויש לכם גם באתר שלי, כאילו עמוד, שהכל נשאר ונשמר לכם for good. זאת אומרת, זה שלכם. תשמעו את זה גם עוד שנה, תשמעו את זה גם עוד שנתיים. ממש שלכן. כן, אני כבר חוזרת לשקופית, אני רוצה שתראו אותי, את האנרגיות, את האור. אתם יודעים, הפנים זה הפנימיות. ככל שאני לומדת יותר את התורה הזאת, הפנים שלי יותר מוארות. לא צריך טיפול פנים. אני נטולת טיפולים בינתיים. כאילו, הפנים מוארות. אני כל הזמן אומרת שצריך, אבל עדיין לא.
זה הפנימיות משתקפת החוצה. זאת התוכנית, אני שם לכם את התאריכים. יש לך את זה גם בלינק, הכל נמצא בתוך הלינק, בסדר? וזה התאריכים, גם נמצאים בתוך הלינק. 14 לתשיעי, 21 לתשיעי, חגיגי לפני ראש השנה. מי שלא, זה יהיה לכם את זה ממש, אני אתן לכם את זה ממש מהר, שתוכלו לעבוד על זה. 28 לתשיעי, חוץ מה-12 לתשיעי, זה כל יום ראשון בערב, עד אחרי החגים. בסדר? והכל אני רק אגיד, מתחבר תמיד לראש השנה, ליום כיפור, אל החגים. זה התדר הכי טוב שיש. מה עוד יש לנו? בנוסף יש לכם כזה בונוסים, קבוצת וואטסאפ, מדיטציות, חוברות דיגיטליות ושיעורים פרטיים, שיעורים שלי. אז שימו לב, עוד לפני שאנחנו סוגרות, אני אענה על כל השאלות שיש, עוד לפני הסגירה. תראו איזה יופי, אני רוצה לחבר אותנו לתחילת השיעור. אם היה לנו טלסקופים, זה מה שהיינו רואות עכשיו בחוץ. בעצם אומר לנו הבעל שם טוב, כשהוא יוצא תכף אנחנו נצא ליער שלו. תתבונני בטבע הבריאה, בהודיה, בתפילה, בחיבור עמוק. את חלק מהבריאה, את חלק מבראשית, את חלק מהבורא. בריאה, בורא, בראשית, ראש, הכל מתחבר. גם עכשיו שאנחנו מסתכלות על הירח, אנחנו מסתכלות עליו מלא, מואר. זה הערב הזה, וכל מי שבא לכאן היום מבחינתי מתחברת לפנימיות התורה, מתחברת לפנימיות הזאת של הבעל שם טוב, כי היום זה לא יום רגיל, זה יום שקורה פעם ב8 שנים, אולי יותר מזה. ויש פה משהו, תודה רבה, אני מעבירה, תודה רבה שרשמתי שאני מוארת, איזה כיף לי שאתן כאן, אתן מרגשות אותי, אני רוצה אתכם איתי בסדנה, אני רוצה אתכם איתי במסע הזה, וכל פעם אני מחלקת עוד מתנות ובונוסים, וכל מה שיש לי, אני מעבירה לכם הלאה. אז תשאלו אם יש לכם עוד שאלות, ואם לא, אני רוצה לקחת אתכם למדיטציה מופלאה. זה הלינק. אני, אתן מוזמנות להירשם, מתנה של 300 שקלים, זה מתחיל ביום ראשון הבא, ופשוט תבואו, ותנו את זה מתנה לבת שלכן, לאחות שלכן, לדודה, תנו לה מתנה, שלחו לה את הקלטת מבוא, ותשאלו אותה אם היא רוצה להיות שם חלק מזה. אמ, כי זה להפיץ את המעיינות של הבעל שם טוב, ולהבין מה זה המראות האלה של כל החיים. ממי באמת אני צריכה לבקש סליחה ביום כיפור? למה יש שבי עדיין בעם ישראל? שלא נדע, שלא נדע, שחזרו הביתה חטופים. למה יש חושך בעם ישראל? למה יש האשמה? למה יש פילוג? למה יש כעס? איך אני מתקנת את זה בתוכי? אני אלמד אתכן. זה המסע שלי איתכן. אנחנו מתקנות מבפנים. טליה, תודה. הנה, הנרשמה הראשונה. תירשמו. רוצה לראות אתכן איתי. ומי שקשה לה, שתרשום לי, שזה לא מה שיעצור אתכן. אז אני לוקחת אתכם למדיטציית סיום. אלא אם כן אתם רוצות עוד לשאול, עוד לומר, עוד להגיד. יכולת לשאול אותי. ניצן, את הצטרפת אליי לאחרונה, ואני מודה לך על זה, ובאת אליי ואמרת לי, אני אוהבת את הקהילה, ואת הנשים, ואת החברותה. הקבוצה הזאת ממש יוצרת חברותה, היא ממש יוצרת קהילת נשים, היא ממש יוצרת תדר. יש את הקהילה שלי שרצה כל השנה, שזה שיעור שבועי, אין מפגש פיזי. החזון הוא בזום. הכל קורה בזום. ואני אומרת לכן, תגיד בעזרת השם, אולי אני אספיק לעשות איזשהו סוג של תשליך לפני יום כיפור, וזה יהיה פתוח לכל מי שנמצאת איתי. אני מנסה להכניס את זה גם כן. אה, מירב, אם את רוצה לפתוח, להגיד תודה רבה, נכון, מירב הייתה בסדנה הקודמת, מירב, תגידי, השתנו לך החיים או לא השתנו? את יכולה להגיד ואת יכולה לכתוב. אם את לא רוצה שיראו אותך, את היי, יכולה... אני לא אפתח מצלמה, אבל כן, כן, אני עוברת איזשהו תהליך שהוא טוב, ו, וגם אני אני אשאל רוצה להגיד שהסדנה היא כאילו לא עמוסה, היא בקצב הנכון, המצגות מאוד מזמינות, ויפעת היא נפלאה, באמת. אז אני ממליצה לכם להירשם, לא תתאכזבו, באמת, באמת. מירב, אה, תודה על השיתוף, וזה בסדר שאת לא מירב, רק מילה אחת. עברת או לא עברת שינוי? את עוברת או לא שינוי מדהים מאז הסדנה? אני עוברת, את יודעת. אני יודעת, אני רוצה כן, שכולם ידעו את זה. כן, בגלל זה אני מרשה לעצמי לשאול את השאלה. ותודה לאל, את בונה דברים מדהימים, את מדהימה. ואני חושבת תודה, שבאמת, תודה. אני לא אשאל מי שלא רוצה לומר, אבל עוברות שינוי, עוברות שינוי, ולפעמים זה יותר קשה. שאלתם על הילדות, אז לפעמים אנחנו סוחבות דברים קשים מהילדות. או סחבנו משהו שאנחנו לא רוצות לראות. אומר לנו הרב אשרוב, אל תחפרו בעבר, אבל תחפרו ברגש. אם אני סוחבת נגיד עלבון כבר 30 שנה,
אני אחזור על אותה בחורה שסיפרתי לכם, שכל כך סחבה כעס מאימא שלה, כעס עצום. אז אם את סוחבת כעס כבר 30 שנה, אז את כועסת על כל העולם. אם את סוחבת עלבון, אז אני לא רוצה להיזכר למה את נעלבת ומי העליב אותך. בואי רק נרפא את התחושה של העלבון. אם את סוחבת פגיעה, אני לא רוצה להגיד אפילו פגיעה מינית, פגיעה פיזית, אלימות, למרבה הצער, הרבה מאוד נשים סוחבות פגיעות מאוד מאוד קשות. אני רוצה לעזור לכם לרפא את הכאב של הפגיעה. בסדר? אני אגיד על זה משהו. חלק מההתמחות שלי זה גם פגיעות מיניות, והחוקים שחוקקתי זה על פגיעות מיניות ועל פגיעות ואלימות פיזית, ואותי אף פעם לא מעניין מה הייתה הפגיעה. אני לא חופרת, אני לא רוצה להיכנס לשם. אני רוצה לעזור לך לרפא את הפגיעה, לצמוח מתוך הטראומה הזאת, כדי שחס וחלילה זה לא יעבור לילדים שלנו. אנחנו מתקנות כדי לא להעביר הלאה, אפילו בתיקון בין דורי לנכדים. אז אם את מרפאה את הפגיעה, כואבת ככל שלא תהיה, יש לי צמרמורת שאני אומרת לכם את זה, כי אני חושבת על נשים, אם את מרפאה את הפגיעה, כואבת ככל שהיא לא תהיה, את בעצם מתקנת את זה דורות קדימה, וזה מה שאנחנו עושות. התיקון פה הוא תיקון גדול, ובאמת בהשגחה של הבעל שם טוב, של הרב יובל כהן השרוף, כל פעם שיש לי איזה מכשול או מחסום, אני הולכת להיעזר בו ולפתוח את זה יחד איתו ולרפא את זה יחד איתו. דחייה יכולה להיות מילדות. שוב, דחייה מהורים שאימצו, מהורים שנטשו, מהורים שהתגרשו. בא לי לספר לכם עוד ועוד סיפורים. אני בת להורים גרושים. עשיתי תיקון מדהים עם שני ההורים שלי. כמה כעסתי עליהם, איך הם העזו להתגרש. יש המון המון דברים שאנחנו סוחבות, אנחנו מרפאות אותם למען העתיד. גם אם לא למען עצמנו, למען העתיד. אז בואו נעשה ריפוי. בואו, בואו, בואו נעשה את זה. ואני ממש אשמח שתעבירו את זה הלאה. אז אני הולכת לקחת אתכם למדיטציית שינה. בסדר? אתם כולכם איתי? תגידו לי כן. בסדר? בסוף המדיטציה מי שרוצה יכולה להישאר, לשאול עוד שאלות שיש, ומי שלא, לכו לישון, מותר לישון בשעה הזאת. אז מהירח והשמיים, אנחנו מתחברות אל הבעל שם טוב. בסדר? הבעל שם טוב בעצם, שבטח ראה את הזריחות ושקיעות וגשם ושמש ושלג ודברים מופלאים. הבעל שם טוב יצר את כל התורה שלו ביער. היער הזה, צילמתי אותו אצל הבעל שם טוב. אולי זה אחד היערות שהוא היה מתבודד בהם, ביער הספציפי הזה, הנכד שלו, רבי נחמן מברסלב, קורא לנו לבוא להתבודד. הוא אומר, אל תגיעו לאומן בלי לעבור דרך סופיה, יער סופיה או סופיה, ולעשות שם התבודדות. אני עשיתי שם סדנת התבודדות. כשניסע לאומן, בעזרת השם מתישהו, אני אעשה לכם שם סדנת התבודדות. אולי גם מי שהעביר לי אותה יבוא להעביר אותה בעצמו. ואני רוצה רגע אחד ניקח את כל מה שלמדנו היום. בעצם היום למדנו צעד ראשון בתורת המראות, והוא צעד לא פשוט. אז קחו נשימה עמוקה. אני שוב אומרת להרגיע את הכתפיים, להרגיע את הפנים. קחו נשימה עמוקה. תרגיעו את הגב, העליון והתחתון, את הבטן. תחבקו את הלב שלכם, קחו נשימה לתוך הלב. כל איברי הגוף. אני תמיד אוהבת לקחת נשימה לאצבעות. אנחנו שוכחות לנשום לאצבעות של הידיים ולנשמות לאצבעות של הרגליים. לנשום לאצבעות. אצבעות זה הכל. אנחנו נושמות ומכניסות לתוכנו מבט רך, מבט מרפא. בסדר? הערב הזה פתחנו חלון קטן, קטן וראשון לעולמו של הבעל שם טוב, שאומר לו המשיח, הגאולה תגיע רק כשהתורה שלך תופץ, כשיפוצו מעיינותיך. אנחנו מפיצות את המעיין שלו, גם אם כרגע זה זרם דק, אני מאמינה שזה יהיה זרם גדול, ותודה לאלה שעוד הרבה שעושים את זה, אני עושה את זה איתכן. אז בעצם אנחנו רוצות ממש שנה לרכך את המבט, לפתוח חלון. לעולמו של הבעל שם טוב, הוא יצר את הכל בטבע.
הוא הרגיש, הוא התחבר, הוא נשם את בעלי החיים, את החרקים, את העלים, את הריחות. מפה הוא הרגיש את הנפש של עם ישראל. והוא ריפא טראומות. מה זה הבעל שם טוב? הוא היה בעל שם טוב בריפוי. אתם מבינות? איזה שם, הבעל שם טוב. הוא היה מרפא אנשים. אנחנו נלמד את הטכניקות שלו, של הריפוי. אז מה בעצם למדנו היום? שכל כאב שאני רואה בחוץ, כל סבל, כל כעס, כל תסכול, כל דחייה, משהו בזה קיים בתוכי. אני אומר את הביטוי שמץ מינהו. אנחנו נלמד את זה, מה זה שמץ מינהו. שמץ מינהו קיים בתוכי, ואת זה אני רוצה לרפא. ואני רוצה לעזור לילדים שלי, ולמי שנמצא סביבי, ולנכדים, ולהורים, ולקהילה, גם כן לרפא. אני אלמד אותם את מה שאני לומדת. אז אנחנו בעצם הולכות להתחיל מבראשית. בסדר? מבראשית, מהראש, מהתוהו ובוהו, מהחושך ואור, אנחנו הולכות ללמוד על עצמנו. זה הצעד הראשון. מי אני? מה אני רוצה שיהיה פה? מה אני רוצה שיקרה? ובעצם הערב הזה, הסדנה הזאת, השיעור הזה, לוקח אתכן למסע שלווה אתכן לאורך כל החגים, ומפה ניכנס לשנה חדשה. ממקום מחובר ומואר, אני מבטיחה לכן, גם אם שלא נדע, לא יודעת מה יקרה, אנחנו הולכות להיות מוארות. אנחנו הולכות להביא את זה מבפנים, עם ליווי של הבעל שם טוב, עם התורה שלו, עם הטקסטים שלו, עם הלימוד שלו, ועם באמת הפירושים שמביא לנו הרב יובל כהן השרוב, שמוריד את זה לרמה פשוטה, ואני מביאה את זה עוד יותר לחיי היום-יום. ובעצם, אומר לנו הבעל שם טוב, זה בקהלת, אני אגיד לך את המשפט המדויק, הכל יהיה מוקלט. המציאות נמצאת בתוכי. את כל העולם נתתי בתוככם. זאת אומרת, כל המציאות היא בתוכי. ואנחנו הולכות להתבונן במציאות. ואני מבטיחה לכם שלמי שיכאב ולמי שרואה משהו קשה, אני נמצאת פה לעזור. בגלל זה אני לא אומרת קבוצה ענקית. קבוצה איכותית של נשים שאנחנו הולכות להתבונן, ומי שצריכה ממני עזרה על כאב שהיא פוגשת, אני מבטיחה לעזור לה. בסדר? אנחנו משנות, אנחנו משתנות. אנחנו נכנסות לראש השנה לעשות שינוי בתוכי ובעולם. ומתוך זה נשנה את כל המציאות. נרפא את עם ישראל. אז קחו עוד נשימה עמוקה, נשימה מרפאה, נשימה מרקחת, עם ריכוך פנימי. וכל מי שרוצה ללכת לישון בתדר הזה מוזמנת לישון. וכל מי שרוצה להמשיך את התדר הזה מוזמנת לבוא איתי ולהביא עוד כמה חברות. כי אנחנו רוצות להפיץ את זה. ושתדעו שאני פשוט אוהבת את זה, אני אוהבת את מה שאני עושה. ואני אוהבת אתכן, גם את אלה שאני עדיין לא מכירה. ובואו איתי ליער של הבעל שם טוב. נרפא. זאת התורה המרפאה. תודה רבה לכן. אז אני אעשה כאן סטופ, אני אגיד לכם תודה רבה. זו תמונה שצולמה מתחת, אתם יכולות לראות אותה בכותל בזריחה, גם בסדנת מדיטציה עם מורה שלי. והמון מדיטציות, המון התבוננות אני עושה. אני אלמד אתכן. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שהצטרפה. ופשוט בואו. מי שרוצה לשאול, אתם מוזמנות לשאול, ואם לא, אני רוצה שתלכו לשאול עם התדר הזה. ואני פה זמינה לכם, יש לכולכם את הפלאפון שלי, כי שלחתי לכם את ההודעות מהפלאפון האישי שלי. ובאמת רוצה לאחל לכולנו שנה טובה, בשורות טובות לעם ישראל. תודה רבה לכל מי שנרשמה. מי עוד נרשמת? בואו, בואו איתי, תביאו חברות, יהיה מדהים. ומי שתבוא, תבוא, ומי שכאן כאן, ונפיץ את המעיינות. אוהבת אתכן. אז אני אומרת לילה טוב, ואנחנו נפיץ מחר את ההקלטה עם הלינק. תודה רבה. תודה רבה לכן, תודה רבה, לילה טוב. שלום לפרידה, תודה רבה. פרידה, תצטרפי הפעם, דברי איתי. אני לא שומעת אותך. מה הטלפון שלי? אני רושמת. לא, אני 052 לא, רשמתי את שלי רגע אחד. 052. 477 6789, ואני מה זה נהנית לשמוע אותך, שאני היום החלטתי לישון מוקדם, כי אני לא במיטבי, ואת וואו. נהנית
פשוט כיף לראות אותך, זה כל כך מדבר אליי, ואני פשוט נהנית מכל מילה שאת מוציאה. אין מילים בכלל, אין, את נהדרת, זה הכל. זו ברכה, אני מקווה שהיא מוקלטת, נכון? הכל מוקלט. פרידה, זו ברכה. זו ברכה נתת לי, תודה רבה לך. תברכי את כולנו, את כל האנשים שבזום. פי עליון כולכן, ועל כל עם ישראל, אמן ואמן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לך על הברכה הזאת לסיום. מדברת אליי, זה קשה לי, אני באמת היום לא במצבי בכלל, כבר הרבה זמן, גם אחרי ניתוח, אז, אבל בסדר. תודה שבירכת אותנו, כולנו זכינו, כולנו זכינו. אגב, בטי, אנחנו כבר סיימנו, אבל איזה מהממות שאתן כאן, אני אוהבת אתכם. תודה, תודה, תודה. תודה אני מצטערת שפספסתי. לא נורא, אנחנו מתראות מחר בקהילה. טוב, לילה בסדר. טוב. לילה טוב. שיקות, תודה רבה שעלית. לילה טוב. ביי, לילה טוב.